הכבשים, הגמרא במסכת בכורות מביאה, פרק מעשר שני, אומרת הגמרא, איך עושים מעשר בהמה? מי שלא יודע מה זה מעשר בהמה, בן אדם שיש לו, בן אדם שיש לו בהמות, נולדים לו כל שנה בהמות בדיר שלו, צריך לעשר אותם. והעשירי אשר יעבור תחת השבט והיה קודש לשם. מה עושים? למכניסים אותם לתוך דיר, והפתח צר, רק בהמה אחת יכולה לעבור. כבש עובר, אחד, שתיים, שלוש, סופר אותם. העשירי קודש, סוקרו בסקרה, אני לוקח שוט, תובל אותו בתוך צבע אדום, ועושה עליו קו אדום. אני יודע שזה מעשר בהמה, זה הולך לבית המקדש. זה הולך לכהן, הוא עולה קורבן מעשר בהמה, זה נקרא מעשר בהמה, זה הקורבן הזה. בכור מעשר והפסח, אתם קוראים את זה בבוקר. הבכור והמעשר והפסח, קדשים קלים, נכון? יופי. אז זה מעשר, זה הולך קורבן. הכבשים בלחץ, בתוך העדר, סגורים, יוצאים בפתח אחד אחרי השני, ולפני זה אומרים להם, תשמעו, אז איך תדע, הוא רוצה לשחוט אותנו. יוצאים החוצה, וואלה, אסלים, מה בלבלו את המוח, לא קרה כלום, הנה, חיים כולכם היום. כל הכבשים קופצים, שחקים בדשא, שותים מים, מדלגים על הערים, מקפים שים על הגבעות, אבל הם התבלבלו. רבותיי, ראש השנה, אנשים אומרים, וואי, ראש השנה, זה יום מדהים. אתה בלבל את המוח, הנה בראש השנה, ברוך השם, הכל בסדר. אח שני, גם הכבשים שבחוץ טועים. מה, כולנו אותו דבר. הכבש הטיפש הזה לא יודע שעל הגב שלו יש משהו אחר שאין אצל האחרים, יש לך קו אדום על הגב, שזה אומר שחיטה. אם היה שכל לאותו כבש, הוא היה נכנס למים, שוטף את עצמו טוב, חפש אותי. אבל מה? הוא כבש, הוא לא מבין. יש כאלה אוכלים בראש השנה ראש כבש, אבל יש כאלה שהראש שלהם זה ראש של כבש. איפה המוח שלך מונח? אתה מבין מה הולך? הלו, יש מערכת משומנת ומדוקדקת של המעלה, של בית דין של מעלה. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך להיות ירא וחרד.